חלק מרכזי בחזון של המכון החדש הוא הקמה של מערך של סטודיואים לאומנים עצמאיים, במטרה לבנות קהילה של אומנים יוצרים פעילים. המבנה החדש, בין 3.5 קומות, 500 מטר של פוטנציאל תרבותי, יכלול בליבו גלריה, חדר הרצאות ועוד. רבים מהאומנים והאומניות אשר יצרנו להם תערוכת יחיד ראשונה, הפכו במרוצת השנים לאומנים פעילים ומבוססים בשדה האומנות המקומית. בשנה שעברה יזמנו ועצרנו 46 תערוכות יחיד במוזיאון חיפה לאומנות, ובכך אפשרנו לאומנים צעירים תערוכת יחיד מוזיאלית צנועה אך מלאה, שכללה טקסט, אוצרות, יחסי ציבור וכמובן אירוע פתיחה. אנחנו מאמינים באידיאולוגיה של הנגשת האומנות לקהל הרחב. לשם כך יצרנו פורמט מחירה, בו אמנים צעירים, לצד אמנים ותיקים, מציעים את יצירותיהם במחירים השווים לכל נפש. אנחנו מבקשים מכם לקחת חלק במימוש החזון של מכון אלפרד, על מנת להרחיב את שדה האומנות ולשרת בצורה מכבדת את קהל האומנים וקהל המבקרים. אנחנו מקווים שתאהבו את מגוון התשורות האטרקטיביות שרשומות כאן בצד.